בעיקרון, אני יכולה עכשיו לבכות 4 שעות. פשוט חשבתי שבמקום דמעות אפשר לבוא אליך לשיחת עידוד וחיזוק. איך אפשר להרגיש טיפה יותר טוב בימים האלה? אני גם מקווה שאני אצליח לצלם פה שיחה אלגנטית שאפשר לשדר, כי אני מרגישה מאוד מאוד לא באלגנט, מרגישה מאוד חרדה. טוב, אני חושב שאין אדם שקם היום בבוקר, אם הוא חי במדינת ישראל, שלא קם עם מועקה ועם חרדה ועם דאגה. הסיבה שבאתי אליך היא כי, קודם כל, אני כמובן מכירה אותך ועוקבת אחריך הרבה שנים, יושב ראש ארגון צוהר ואחד המקימים ורב העיר שוהם. אני פשוט מאוד מעריכה אותך כדמות מחברת. אני מאוד מצטערת בשביל עצמי שבשנים המעצבות שלי לא הכרתי רבנים כמוך, אבל דווקא הרגשתי שאני רוצה לחזור קצת לשורשים שלי ולפגוש אותך לשיחה מחזקת. את יודעת, את באת עצובה, ואני רוצה לתרגם את ההרגשה שאני מרגיש כאן מכל עבר, ואני כאן מוקף בהרבה מאוד אנשים שכואבים ודואבים ואבלים. אין לי מילה אחרת אלא להגיד אבלים. מה מת? מה מת, באמת? מת לחברה הישראלית חלק מהסולידריות, חלק מהאחווה, ומת חלק מהתחושה שהיינו כאן כולם ביחד, וגם אם התווכחנו, אבל ידענו לפרגן אחד לשני, ופתאום אנחנו מרגישים שאנשים לא סופרים אותנו ולא קשובים לנו. אני רוצה לדבר איתך על המילה נחמה. המילה נחמה בעברית פירושו של דבר לשנות את נקודת המבט. לדעת שבאמת יש כאן המון המון סיבות להיות עצוב. אבל אם קצת נשנה את נקודת המבט, אז נראה לאיזה התרוממות רוח כולנו יכולים להגיע. באמת? מתי ראית מאות אלפי ישראלים יוצאים מהבתים שלהם, יוצאים מאזור הנוחות שלהם, מבתי הקפה המפוצצים, יוצאים להפגין שעות על גבי שעות, רק כדי לצעוק ולכאוב, ועם מה, ועם דגל ישראל? אני באה מהציונות הדתית, אני עברתי את המסלול המקובל של בני עקיבא, אולפנה, בר אילן, ועם השנים שיניתי קצת מסלול, הגעתי לפה לשוהם, כי יש פה חינוך משותף של דתיים וחילונים, ורצינו שהילדים ילמדו בקשת. אני לא יודעת איך להתייחס לזה שפתאום נוצר מין מצב כזה שהציונות הדתית, שממנה אני באה ואני תמיד ארגיש איפשהו שייכת, היא זאת שנותנת את הטון בימים האלה הסוערים, והיא זאת שמכפילה את הכאב עם כל מיני אמירות ועם מעשים. איך זה קרה לנו? באמת, איך זה קרה? אני לא מבינה איך בן אדם שהוא כל כך נראה לי אטום ממש רגשית, והערכים שלו כל כך שונים מהערכים שאני גדלתי עליהם, ובכל זאת אנחנו תחת המטריה של הציונות הדתית. אז אני קודם כל שנעשה הבחנה. יש ציונות דתית ציבור, יש ציונות דתית שם של מפלגה, שהוא שם גאוני שמישהו סחב. זאת אומרת שאתה אומר שאין באמת קשר בתכנים ובאידיאולוגיה בין המפלגה לבין הציונות הדתית האמיתית. ברור שלא, ברור שלא. הציונות הדתית המסורתית הייתה תנועה של גשר, הייתה תנועה של חיבור, הייתה תנועה שבראש ובראשונה חיפשה דיאלוג. זה לא משנה מה היו עמדותיה הפוליטיות, אבל היא תמיד ביקשה דיאלוג בין קבוצות. היא מעולם לא ביקשה להיות מכתיבה לחברה הישראלית את ערכיה. המתח הזה שבין ענווה ונכונות להקשיב למה שיש לשני לומר, לבין להחזיק באמת שלך ולדבוק בה בלי שום קשב, בלי שום רגישות למה שקורה אצל השני, משהו שהוא מנוגד לכל המסורת של הציונות הדתית. אני חייבת להיות באמת הכי, הכי כנה ולהגיד שאיפשהו אני כן מרגישה שגדלתי עם התחושה הזאת שהכתיבו לי גם בבני עקיבא וגם באולפנה, שאנחנו הטובים ביותר. ועכשיו זה פשוט מאוד הקצין, אבל זה לא תמיד היה שם איפשהו. תראי, אני חושב שכל חייל בצבא יגיד לך, הטובים לטייס, או הטובים בשריון, או הטובים לצנחנים. בוודאי שכל שבט מאמין באידיאולוגיה שלו, והוא מחנך את החניכים והחניכות בהתאם לאידיאולוגיה, והוא חושב שהאידיאולוגיה שלו היא הכי נכונה.
אני מניח שאצלך חרדים חושבים שהם הכי טובים, אני גם מניח שבשומר הצעיר חושבים שהם הכי טובים. העובדה שמחנכים לגאוות יחידה זה סיפור אחד, המעבר מגאוות יחידה לזלזול באחר, זה המקום שבו הדבר מתחיל להיות מסוכן. אני רוצה להגיד לך שאני בעלה דעות מאוד מתונות, בסך הכל אין שום דרמה בתפיסת העולם שלי, ויחד עם זאת, למשל, אני יכולה למצוא תגובה של חבר שכותב לי בתגובה לאיזשהו פוסט שלי, איבד את צלם אנוש, למשל. ואני פשוט מוצאת את עצמי עומדת מול אנשים שחשבתי שאני מכירה, ומרגישה שאני בכלל לא מכירה. לא יודעת, אולי גם יש כאלה שמסתכלים עליי ומרגישים אותו דבר. אבל אני כן מרגישה שזה חודר לאישי, במובן הכי עמוק. מה שאת אמרת עכשיו בדקות האחרונות, אני מזדהה לגמרי. אני מוכן לראות לך את הוואטסאפים שלי ואת הכללות שאני מקבל מטוקבקיסטים על רעיונות שאני מעלה. על מה למשל מגדפים אותך עכשיו בימים האלה? למשל, אני קראתי השבוע לפשרה ולהסכמה, אז מה גדפו אותי? רפורמי, פושע, נאצי, חבל שנולדת. מה, נמשיך? לא. אני עכשיו רוצה לשאול אותך שאלות אישיות. טוב? קדימה. מה קורה במשפחה שלך עכשיו בימים האלה, כשנפגשים כולם ביחד לארוחה? הכל בסדר? יש לי שני אחים. חרדים, רבנים, חרדים, תלמידי חכמים. אנחנו בקשר מצוין כבר עשרות שנים. אבל הקשר הזה הוא קשר מצוין בזכות הסכמה אחת. כשאנחנו נפגשים, אנחנו לא מדברים אידיאולוגיה. אף פעם. כי אנחנו יודעים שברגע שנתחיל אידיאולוגיה, העסק יתפוצץ. אבל זה שאתה אומר, החלטנו לא לדבר על זה. זה לא מרדד את הקשר? מאוד. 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 יש לי שני אחים חרדיים שלא הולכים לצבא ולא שלחו את ידיהם לצבא וכדומה. יש לי מחלוקת אידיאולוגית קשה מאוד, תאמין לי, יותר חמורה מאשר המחלוקת על הרפורמה. והחלטנו שאם אנחנו רוצים להמשיך להיות אחים, אנחנו לא יכולים לעסוק בזה כל הזמן. החלטה מושכלת, זה בעצם לשים את האמוציות בצד. יש אנשים שזה קל להם, אני לא, אני מאוד מקנה אפילו קצת. לא, אני לא אמרתי שזה קל, אבל זה הכרחי. גם עכשיו אתם לא מדברים על זה? לא מדברים מילה. אבל קרה דבר מאוד מעניין. הילדים שלנו, לי יש ילדים, להם יש ילדים, ברוך השם, כל הזמן מדברים אחד עם השני אידיאולוגיה. בכזאת ציניות, עם בדיחות עוקצניות, עם ירידות הדדיות. וואי, הלוואי שהייתי מגיע לשלב של הומור. את יודעת, היום ראיתי איזו מודעה, לא יודע אם ראיתם את השלט שאיזה בחור אחד נסע אתמול, אני לא יודע אם זה היה בתל אביב או בירושלים, ואני לא יודע לאיזה צד הוא שייך. והוא כתב שם בשלט, כל ישראל לחים. ומה זה הייתי מבסוט? אמרתי, סוף סוף בן אדם, חוש הומור קצת, בימים הקשים האלה, והוא ידע לגעת בנקודה ולהגיד, כן, כל ישראל לחים, כולנו עכשיו ימרנו. זה מצחיק. באמת מצחיק, לא? אחרי רצח רבין הקמת את צוהר, כי באמת הייתה טלטלה מאוד גדולה, והרגשת שאתה רוצה להביא פתרון. האם עכשיו בימים האלה אתה חושב גם על איזשהו פתרון בסדר גודל כזה? חבריי ואני מגדירים את המצב של החברה הישראלית בחצי שנה האחרונה כאחרי רצח רבין. וואו. מבחינת גודל הטראומה וגודל השבר, במושגים ישראליים, ואני בכלל לא מדבר על עילת הסבירות, אני מדבר על הקרע בין מה שנקרא ממלכת ישראל וממלכת יהודה, ממלכת ירושלים וממלכת תל אביב. הקרע הזה הוא קרע שאנחנו, הוא נפער כבר חודשים ארוכים, הוא במצב קשה מאוד. והמחיר, ולכן הביקורת שלי כל כך כלפי נושאי דגל הציונות הדתית, הביקורת שלי היא לא רק על הקרע החברתי, אלא על המחיר היהודי שאנחנו הולכים לשלם. מכיוון שמדינת תל אביב, הבעיטה הראשונה שהיא נותנת, היא נותנת ליהדות. כי היא אומרת, אתם זה הדתיים, אתם זה התורה. הם עושים חיבור שאני לא מאשים אותם בין התורה לבין נושאי דגל התורה. למה אתה מכנה את זה מדינת תל אביב? התרבות התל אביבית, התרבות הישראלית. החילוניות? השבטים. איך שתקראי לזה. ולכן אנחנו בצוהר היום שוקדים על תוכניות מאוד מאוד עמוקות ואסטרטגיות שעניינן לספר לחברה הישראלית סיפור אחר של יהדות. אנחנו צריכים ייעוד משותף, צריכים כאן מכנה משותף חדש. וזה חלק מהנחמה הגדולה, כי היום כולם מבינים, או הרוב מבינים, שהברית שחיברה אותנו במשך 75 שנה,
הייתה ברית גורל. הייתה ברית שנבעה מתחושת האיום הקיומי של העמים מסביבנו. זה לא מספיק. היום אנחנו צריכים מכנה משותף חיובי שיסביר לכולנו למה אנחנו ביחד. איזה מכנה משותף חדש למשל יכול להיות? מהי היהדות שלנו? מהי הישראליות שלנו? לאן אנחנו רוצים ללכת מכאן? מהם הערכים שאנחנו רוצים שמדינת ישראל תהיה מושתתת עליהם? חוקה בעצם אתה אומר? חוקה זה אופציה, זה אחת האופציות, חוקה רזה, חוקה שלא תדרוך אחד על השני, אבל חוקה שתאפשר לכולם להרגיש שהם שייכים למתמיין. תראי, אין דבר כזה חברה שאין בה מתחים. במקום שיש בו שני בני אדם, יהיה מתח, אבל כמו בזוגיות. המתח הוא חלק ממה שיוצר את הפיוס שבא אחר כך. וכל זוג יודע שאין דבר מתוק יותר מפיוס של אחרי מתח. אבל איך מתגברים על רגש? מחליטים שאנחנו בוחרים בחיים. וכל אדם בסופו של דבר רוצה לבחור בחיים. כי מי שלא יבחר בחיים, ימות. אם אתה רוצה לשקוע בתוך העצב, אני לא שופט אותך, אני לא בא אליך בטענות, אני מבין. אבל אני אומר לכל אחד, ספור עד 10, שתי כוס מים, ותדע שיש יום חדש, ותדע שאתה צריך לעבור עוד קצת, ואתה תתגבר. את יודעת, אחרי שאנחנו נגמור את התוכנית הזאת, אני תכננתי לרוץ. וכשמישהו רץ, במיוחד אם הוא רץ 10 קילומטר, כל שתי דקות מתחשק לו להפסיק, פחות לי מתחשק להפסיק. ואני עוד דקה, וזה יעבור, אנחנו נתגבר. אתה רץ קבוע או שבימים האלה אתה מרגיש צורך? לא, 3-4 פעמים בשבוע, כל שבוע כבר. מאז ההפסד ברבנות, אני רץ כמו. זה מצחיק. מה זה קשור ההפסד ברבנות? לא, ציינתי את זה כנקודת זמן. לא ציינתי את זה כנקודת סיבה. זה נשמע סיבה, זהו. לא. פסיכולוגים גידו, בטח חיפשת מקום אחר לרוץ אליו, אז